אוקיי, אז ככה, יש לי מספר טיפים להעביר לכם שממש ממש חשובים, חברים, תקשיבו להם טוב מאוד, תעבדו בהתאם רגע לפני שאתם נכנסים לחדר העריכה. הטיפ הראשון, אל תשאירו חלקים בצבע שחור, אל תשאירו בלקים במסך, כי אנשים לא אוהבים לראות בלקים, זה לא קשור לשום דבר וזה פוגע בתוכן שלכם ובאיכות של הסרטון. בנוסף לכך, אל תשאירו חלקים שיש בהם שקט. אם עכשיו סתם דוגמה אני שותק, זה לא מעניין, תחתכו את זה, זה לא מעניין, פשוט זה לא מעניין, תחתכו את החלקים האלה, לא להשאיר מצבים שקטים, אנשים רוצים לשמוע ולראות תמיד. המוזיקה שאתם בוחרים לסרטון שלכם, תתאימו את המוזיקה בהתאם לסיטואציה שקורית על המסך, זה חשוב מאוד. אם אתם צוחקים, שימו מוזיקה מצחיקה, אם אתם בוכים, שימו מוזיקה עצובה, כל דבר בהתאם לסיטואציה שאתם נמצאים בה. טיפ אחרון, והוא ממש ממש חשוב חברים, זה נשמע אולי שטחי ואולי מאפן, אבל תזכירו לצופים שלכם להירשם לערוץ ולהפעיל את הפעמון, זה עוזר לכם לעלות בכמות העוקבים ובעצם מגדיל את הקהל שלכם. תזכירו להם חברים, כי לפעמים באמת שוכחים.